ערב טוב. אני שמח לפתוח את המפגש בנושא הריון ולידה בשערי צדק, שמתקיים ב-DNA, מרכז הריון ולידה. שמי חן סלע ואני מנהל יולדות ד', רופא בכיר, מתמחה בכל הקשור להיריון ולידה במחלקת נשים ויולדות בשערי צדק. לפני שספר לכם קצת על המחלקה ועל עצמי, אני רוצה להציג את חברי הפאנל. יש איתנו את הגברת חווה חכם, עד לאחרונה מיילדת ראשית, וכיום היא אחראית לבניית תוכניות לידה אישיות למעוניינות בכך. מר עוז לוי, מומחה ברפואה משלימה, שהינו אחד המובילים בארץ בנושא דיקור סיני בהיריון ולידה. ולבסוף, הגברת רננית ברמן, שהיא אחות אחראית יולדות אפס הפרדה, מחלקה חדשה שפתחנו בשנה האחרונה והצלחה מדהימה. לפני שניתן לכל אחד מעלינו קצת לדבר על עצמו בפירוט נוסף וקצת את האני מאמין שלו, אני רוצה לספר לכם טיפה על המחלקה שאנחנו הולכים לדבר עליה ולענות על שאלות שקשורים אליה. במחלקת נשים ויולדות בשערי צדק יולדות בשנה כ-22,000 נשים, 6,000 בשלוחת ביקור חולים ועוד כ-16,000 כאן בבית וגן. מנהלת מחלקת נשים ויולדות הינה פרופסור סורינה גריסרו, מנהל חדר לידה דוקטור ולדימיר פלוטקין. אנחנו עובדים בצמוד עם צוות מיילדות מנוסה ביותר, שהיום הוא מובל על ידי שתי מיילדות אחראיות, רינה דביר ואפרת הרלינג. ובשלוחת ביקור חולים מי שמנהל זה דוקטור אפרים דנסקי, והמיילדת האחראית היא דינה ויינשטיין. הצוות עובד בהרמוניה מושלמת, כמה זה נשמע קיצ'י, אבל זה באמת נכון. אני מאמין בשיתוף פעולה הזה וכל הצוות, וזה נהדר. וללא הניהול והתמיכה של, והכוונה של כל מי שהזכרתי כאן, אין ספק שלא היינו מגיעים לתוצאות שאליה אנחנו מגיעים, שזה בסביבות רצון מאוד גבוהה גם של הילדות, תוצאות מצוינות מבחינת מילדות ובטיחות. ואנחנו שואפים להתקדם עוד הלאה, ובעקבות השאיפות האלה פתחנו את המחלקה. אני אתחיל דווקא איתך, רננית, את רוצה טיפה לספר לנו על יולדות אפס הפרדה ועל השינוי שעברנו בשנה האחרונה בהקשר הזה? כן, ערב טוב. בעצם ביות מלא ואפס הפרדה קיים כבר כמה שנים בשערי צדק. זה התחיל במחלקה ד', שם היו כמה מיטות, אחר כך הצטרפה יולדות ג', שהיום משמשת כיולדות קורונה. ובעצם בשנה האחרונה מה שעשינו זה פתחנו מין סניף, תת סניף של יולדות ד' שנקרא ד' 1, שהוא באמת ביות מלא ואפס הפחדה, מחלקה ללא תינוקייה, שבה יש חדרים ברמה של בית מלון, שהיולדות בעצם יכולות להגיע עם התינוקות שלהן ישר מחדר לידה, הקבלה יכולה להיעשות על האמא או בחדר הטיפולים לפי מה שהיא מבקשת, האבא נמצא יחד איתנו כמובן בקבלה ו... לאורך כמעט כל האשפוז, מנסים לאפשר לה את ההסתגלות לחיים המשותפים שלהם בצורה הטובה ביותר. נהדר, שאלה שכל הזמן, האם יש מגבלות? זאת אומרת, אני יודע שיש, אבל אני רוצה שאת תגיד גם, זאת אומרת, קצת על זה. כן, אז אנחנו נשמח, תמיד השאיפה שלנו היא שאמא ותינוק יתחילו את החיים שלהם ביחד, כמה שיותר צמוד, הכי טוב. אם אפשר אור לאור, הכי טוב. אבל אנחנו קודם כל דואגים לבריאות שלהם, ולכן יש פרוטוקולים לביות מלא שצריכים גם תנאים מסוימים מצד היולדת וגם תנאים מסוימים מצד התינוק. למשל שבוע לידה, למשל משקל, סוג הלידה וכולי. הפרוטוקולים האלה משתנים בממוצע פעם בשישה חודשים, לפי כל מיני דברים שאנחנו לומדים, מנסים גם לבוא לקראת הציבור היולדות וגם לשמור מצד שני על המקצועיות שלנו, על המקצועיות הרפואית. וחס וחלילה לא לסכן, לא יולדת ולא תינוק. אחד הדברים למשל שחידשנו ממש לאחרונה, בחודשים האחרונים, זה טיפול בפוטו ליד מיטת האימא, במצב שתינוק צהוב וצריך טיפול בפוטותרפיה. עד לא מזמן זה יתאפשר רק בתינוקייה, בחודשים האחרונים זה מתבצע ליד המיטה של האימא, מה שמאפשר גם לתינוק להיות יותר רגוע, גם לאימא להיות יותר רגוע, היא יכולה לנוח הרבה יותר. וברוך השם, אנחנו רואים שזה עובד טוב מאוד, למרות שהיו הרבה חששות מצד הרופאים של הילודים לגבי העניין הזה. אז כמו שהתקדמנו בנושא הזה, אנחנו משתדלים ככה להתקדם, בלי לפגוע במקצועיות ובבטיחות של המטופלים שלנו בעצם. נשמע מצוין, ואני בטוח שיהיו עוד שאלות בהמשך מהפורום, אז אני אשאל.
עוז, מה אתה רוצה לספר לנו על הדיקור הסיני או רפואה אלטרנטיבית בחדר לידה, וגם במחלקות היולדות צריך לציין. אתם גם נותנים טיפול גם במחלקות יולדות אחרי לידה, וגם נשים שממתינות לילוד גם כן עוזרים להם. זאת אומרת, אתם למעשה משולבים בכל מהיריון עד אחרי לידה. כן, למעשה המערך של רפואה סינית כאן בשערי צדק מספק את השירות הזה, יש לציין, ללא תשלום, לכל יולדת שמעוניין בכך. ברגע שיולדת נקלטת לכאן, אלינו, לנשים ויולדות, אם זה למיון יולדות, אם זה לחדר לידה, או אם אחרי לידה, או מאיזושהי סיבה מאושפזת מחלקת נשים, ברגע שיש לה צמיד על היד, היא תחת אחריותנו, אנחנו ניתן לה את השירות הזה. מלווים אותה מרגע שהיא נכנסת, עד הרגע שהיא יוצאת, כמה שהיא רוצה, כמה שהיא צריכה. בכל שלב, ממש בכל שלבי הלידה. זה מערך שבעצם אנו מפעילים כבר בערך 6 שנים, אוקיי? מאז הקמתו ושילובו בנשים ויולדות, ומחלקות נוספות גם כן, חשוב לומר. ואנחנו רואים, כדי לסבר את האוזן, בשנת 2019 ראינו למעלה מ-6,500 נשים. זה מספר לא מבוטל בכלל, שמראה על הרצון, מראה על הדרישה, וכמובן, מאחר יש מוצר טוב ורוצים אותו, כנראה גם מראה על היכולת, יש לנו כלי מעולה שיכול לסייע ליולדת, או לאישה הערה, לא רק יולדת, מגיעות אלינו נשים בכל מצבים, לסייע להם בכל שלב, בכל שלב שמתאים לה, כלומר, מהרגע שהיא נכנסה, אם זה סביב כאב, אם זה סביב חרדה, אם היא צריכה זירוז, אם כל דבר שעולה. ונתן דוגמה אחת קטנה, יולדת, אישה בהיריון שהגיעה אלינו אחרי שעברה נפילה, היא כיסא בבית. ידוע לרובן, לכולנו, אני מקווה, שאי אפשר לתת תרופות חזקות במיוחד. המצע שיש לנו, מה שיש לנו להציע הוא די דל. באמצעות דיקור אנחנו הצלחנו להקל עליה והשתחררה הביתה, כשהיא באמת סבלה, אי אפשר לעשות צילום, אי אפשר לתת תרופות, שום דבר. השתחררה הביתה ממש כמעט ללא כאבים. פגשנו אותה גם אחרי זה, ככה יצא בלידה עצמה, בכמה שבועות אחרי. אז בהחלט שאנחנו רואים את סגירת מעגל הזה, שיוצא לנו לבות יולדת מרגע שהגיע, ועד שאנחנו מכירים את התינוק שלה שנולד. נחמד מאוד. חווה, מה את רוצה לספר לנו על... מרוב שנות הניסיון שלך, אני חושב שאת יכולה לתת לנו את ההתקדמות ששערי צדק עשה. אני 40 שנה מילדת, ואני באמת כל פעם נפעמת לאיזה רמות ביצוע ולאיזה הקשבה מדהימה ליולדות. אני חושבת שכל ההצלחה פה, כל השנים שערי צדק ידוע במקצועיות, בחמלה, באמת להתייחס ליולדת בכל הדברים, אבל מה שקרה בעשור האחרון ובשלוש שנים האחרונות בעיקר, זה שאנחנו כל השנים הקשבנו, אבל עכשיו הבנו שאנשים באמת רוצות דברים, כמה שפחות שנתערב להם בלידה, שנשתף אותם יותר, ואני חושבת שהן צודקות, ואנחנו שם. ומה שקרה בשנים האחרונות, גם הגדלנו את מספר החדרים, ואיך זה קשור? זה קשור לתת לה את הזמן, שלא תרגיש שמישהו לוחץ עליה שהיא צריכה לצאת מהחדר, וכמובן לתת לה מילדות את הידע, זה לפתוח קורסי לידה טבעית, ואתה היית צריך לראות את היולדות ואת ההרפאיה, וכולם כמעט ילדו לנו בחדרים. אבל זה כיף, כי ככה הן מרגישות את הקשר ליולדת ואת הכל. ובאמת גולת הכותרת בשנה וחצי האחרונות, אחרי מסע גדול של בנייה של אגף חדש, הגענו לדעתי למשהו שהוא מושלם, וזה מה שנקרא לידת מים. ואני חייבת לציין שפחות משנה, בשנת הקורונה, שזה לא מובן מאליו, שהרבה בתי חולים בארץ סגרו את הלידות מים, ואנחנו השתדלנו, לא באותו קצב, אבל אמרנו, משהו שמתחילים, והיולדות כל כך נהנות ממנו, והחוויה שלהם היא כל כך מושלמת, בהמשך אני גם בטח אשאל, אני אפרט למי מתאים, אבל אני חושבת שזו חוויה שכל מי שעוברת אותה, היום למשל עבדתי ביום של תוכניות לידה, ויולדת התקשרה, למה? כי אחותה עברה את הלידה בלידת מים, ואמרה לה, את חייבת לנסות. הם כבר כל כך מחוברות לזה שהן אפילו לא מבינות למי מתאים ולא מתאים, ובעצם זה התפקיד שלי ושל הצוות כדי לעשות את הבדיקה, כי אנחנו כמובן רוצות לשמור על הבטיחות והמקצועיות, ולא נסכן אף תינוק ואימא בשביל החוויה, אבל כמובן, ואני חייבת כאן להודות לבית החולים שהקשיב ובנה עוד אגף, וכל הנושא של הדיקור הסיני וכל הדברים הללו, זה הכל מתחבר. כל הנושאים הטבעיים, ויש לנו מורה ליוגה, שגם כן לימדה את המילדות הרפאיה, והיא נמצאת בשטח. זאת אומרת שהמקום הזה הוא שוקק, הוא קשוב, והוא פתוח ליולדות,
ואנחנו שם, ואנחנו מחכות לכם. אנחנו פה. אתם תגנה, ואתם תראינה את הדברים הכי יפים, עם החוויה הכי מושלמת. תודה. היו לא מעט שאלות על קורונה, אבל אני לא רוצה שניגע ישר בזה. יש עוד כמה שאלות שקיבלנו עכשיו, ואני רוצה לתת לכם מענה לשאלות שאתם שואלות תוך כדי. אז שאלות לעוז. האם דיקור סיני מזרז לידה? האם לדעתך לאחר ירידת מים ניתן להשתמש ברפואה סינית במקום זירוז כמו פיטוצין או פרופס וכיוצא בזה? התשובה היא בהחלט כן. אנחנו יודעים לשלב את הכלים שלנו יחד עם הכלים הקונבנציונליים בעבודת צוות, סימביוזה מדהימה שאנחנו מאפשרים ליולדת לקבל דיקור ולראות את התהליך ולראות איך זה מתפתח ולתעדף האם מתאים באותו רגע דיקור או האם מתאים באותו רגע איזושהי התערבות אחרת, אם רלוונטי. אנחנו רואים את זה בהרבה צורות, לא רק בזירוז. נשים הרבה פעמים שממתינות, והתור לזירוז ארוך, והן נמצאות שם, עם הזמן גם מפתחות איזושהי דאגה, חרדה וכו. אנחנו מצליחים להשפיע גם על המצבים האלה, וברגע שמרגיעים אותם, אנחנו רואים איך כן התהליך של הלידה מתפתח. זאת אומרת, אנחנו יכולים להשיג תוצאות של קידום וזירוז לידה, גם אם התוויה באותו רגע היא לא זירוז. כלומר, לאפשר ליולדת את התהליך הטבעי שלה. אוקיי? אז האם אפשר להחליף פיטוצין ופרופס? בהחלט כן, אפשר להחליף את זה. צריך באמת לבחון כל מקרה לגופו, מתי זה מתאים ומתי זה פחות. אז אני אוסיף גם את נקודת המבט הרפואית ולא רק הרפואה המשלימה, שזה תלוי באינדיקציה. אם יש לנו מצוקה או בעיה דחופה, אז לפעמים לא נוכל, אפשר לעשות במקביל. אני לא חושב שזה אחד בא במקום השני. וחשוב להבין שבאמת בחדר הלידה ובמחלקת נשים ובמיון אנחנו עובדים כצוות אחד. זה לא שצריכים להזמין אותנו מאגף אחר ואנחנו מגיעים ואז מבקשים את אישור הכניסה. אנחנו הצוות כולו חלק מצוות נשים ויולדות ונמצאים שם במשמרת כל הזמן, גם עכשיו בזמן שאנחנו מדברים. עוד שתי שאלות על דיקור סיני או על בכלל רפואה אלטרנטיבית. האם אתה ממליץ להשתמש ברפואה סינית בתקופת משכב הלידה? אחד. והשאלה השנייה, מה הכי יעיל ברפואה אלטרנטיבית לזירוז? ואני חושב שאין דבר כזה, אבל שאלו, אז אני אשאל, שבוע 41, אין פתיחה, אין מחיקה, מה לעשות? אוקיי, בואו נתחיל מהסוף. הרבה נשים מגיעות שבעצם אין להם תנאים. אותם תנאים שאנחנו מדברים על מחיקה, פתיחה וכו', הם לא שם. אבל יש אינדיקציה שדורשת מהם להתקדם ולפתח לידה. אנחנו רואים הרבה פעמים איך אנחנו מסוגלים באמצעות הדיקור לאפשר תהליך שבוא נקרא לו במילה אחרת, לא זירוז, אלא השראת לידה. להשרות תהליך שהגוף עוד לא נמצא בו, להביא את היולדת. אם תרצה להסתכל על זה בפשטנות אחרת, לעשות איזשהו הכנה וחימום לגוף כדי להביא אותו למצב טוב יותר. וככה אנחנו מתקדמים על מנת שאותה יולדת תגיע לתנאים האופטימליים ואז לאפשר את התהליך. האם די בזה? לא בהכרח. לפעמים היא תקבל גם טיפול שני וטיפול שלישי, ונלווה אותה ממש עד הלידה. אוקיי? אני יכול להעיד שיש לי מטופלות לפעמים, וזה מתקשר לשאלה אחרת. אחרי ניתוח קיסרי, אנחנו לא אוהבים לעשות זירוזים, כי זה מעלה קנס הסיכון. ואז לפעמים אנחנו יודעים שאולי נגיע לזירוז או משהו, וכדי להגיע בתנאים יותר טובים, אנחנו באמת נעזרים במטופלות שלי גם כן, עושות זירוז, ואז אתה רואה שבבדיקה לפני, בשבוע 38, הצוואר הוא סגור, שמור, עוברת כמה טיפולים, מגיעים לתאריך שבו כן צריך לזרז 40, ופתאום יש פתיחה מחיקה. אנחנו לא יודעים אם זה חלק מהתהליך הטבעי באמת או הדיקור, אבל אנחנו רואים את ההבדל הזה. אז בהחלט, לשאלתך הראשונה, מתי, באיזה שלב כן לשלב את הדיקור, אז אומנם אני משוחד, אבל בכל שלב, אוקיי? כי בכל שלב יש מה לסייע לגוף, יש מה לסייע לתהליך, יש מה לסייע ליולדת. אין שלב שבו אין מקום להתערב, אבל אנחנו כן שומרים על המקום הזה בין להיות מתערב ולהיות מעורב, ולדעת איפה נכון לעשות ואיפה פחות נכון לעשות. אז הרבה יולדות מגיעות באמת עם איזושהי התוויה של פוסט סזריאן, עברו קיסרי בעבר, ולא ניתן לזרז אותם באמצעים הקונבנציונליים באותה צורה, אז בהחלט אנחנו מקבלים אותם ומאפשרים להם גם בצורה הזאת וגם לעניין הכאב. עניין לא פחות חשוב, שאנחנו רואים שיולדות מגיעות, יש כאלה שלא מעוניינות לקבל עזרה בכאב, לא מעוניינות באפידורל, וזה בסדר גמור, ויש כאלה שלא יכולות מסיבה זו או אחרת. גם לזה יש לנו מענה. אני מודה ואומר שאין לנו את התועלת של האפידורל, מה לעשות, שום דבר לא ינצח את הכימיה. אנחנו משתמשים במחתים ללא חומרים, וזה בסדר. אנחנו מציעים אלטרנטיבה בטוחה ובריאה לתהליך שהוא באמת באמת יעיל ובטוח. תודה. אני אוסיף לתקופת משכב הלידה שאנחנו נעזרים הרבה מאוד. תוכל להוריד מסכה. כן.
בתקופת משכב הלידה אנחנו נעזרים הרבה מאוד בצוות של עוז, יולדות שמתלוננות על סימפיוליזיס אחרי לידה, מתקשות בהליכה, ולפעמים טיפול אחד, לפעמים צריך שניים, ממש מעמיד אותם על הרגליים, הן ממש מרגישות יותר טוב אחר כך. גם היה לנו יולדת עם בצקות משמעותיות, שהדיקור שיפר את המצב הזה, יש ממש התוויות ספציפיות שככה אנחנו מדברים עם הרופא, הוא מזמין דיקור, באמת זה מאוד יעיל, אנחנו מדברים בבוקר, בצהריים כבר יש אצלה מישהו, ואנחנו רואים את השיפור כבר אחר הצהריים, אז אנחנו באמת מאוד נהנים מהשירותים האלה. רננית, שואלים כמה יולדות יש באפס הפרדה, ואם בתקופה הזו ממשיכים עם האפס הפרדה, או שיותר או פחות? אנחנו רואים עלייה ממש בביקוש לאפס הפרדה, יש המון יולדות שלא עשו ביות קודם ועכשיו או מגלות את זה כי הזמנים השתנו, או בגלל הקורונה הן מעדיפות כמה שיותר שהתינוק יהיה לידם, ייחשף לכמה שפחות אנשי צוות וכולי. ממש כשאני מקבלת יולדת, תמיד אני שואלת, היית פעם בביות כדי שאני ידע איך להדריך אותה? לפחות חצי, זה פעם ראשונה שלהם. אז אנחנו רואים ממש עלייה, אפס הפרדה מתקיים כרגיל בתקופת הקורונה. יש 18 מיטות אצלנו בדלת אחת ועוד 10 בדלת המקורית. זאת אומרת, סך הכל יש 28 מיטות באפס הפרדה. יולדת שלא מתאפשר לה כי הגיעה ואין מקום, עדיין תוכל להיות עם התינוק שלה כמעט בכל, כמעט 24 שעות ביממה, למעט זמני טיפולים. וברגע שמתפנה מיטה, היא יכולה לעבור אלינו לאפס הפרדה. אני רוצה גם לחזק ולומר שגם נשים אחרי קיסרי יכולות לעבור על הביות. אנחנו הרבה פעמים עושים את זה ככה שביום, ב-12 שעות אחרי הניתוח, אז יש מלווה צמוד איתה, וברגע שיש קצת יותר מוביליות ומרגישה קצת יותר טוב, אז היא עוברת לביות מלא, ובזמן הזה התינוק איתה כל הזמן, רק אתמול ניתחתי מטופלת כזאת, וזו חוויה נהדרת ליולדת, ואנחנו שמחים לעשות את זה כשזה מתאפשר. יכול לספר באותה הזדמנות על ניתוח ילדותי, שזה בעצם חלק מההמשך, כי כשנשים מגיעות אליי לתוכנית לידה, יש גם נשים, לאו דווקא ללידות מים, גם נשים שמגיעות לניתוח ורוצות בכל זאת, כאילו, אין ברירה והן צריכות לעבור ניתוח, אז איך אנחנו יכולים לשפר את התחושה? אז אנחנו קוראים לזה לידת ניתוח. אז אני זוכרת שאתה ואני הובלנו את הנושא, ואפשר לספר קצת שבחדר ניתוח, קודם כל היא צריכה להגיד מראש, כדי שאנחנו נתארגן, שחדר ניתוח יתארגן, ואז שמים מסך שיכולה לראות את התינוק, ואז את התינוק אנחנו יכולים לשים עליה, והיא יכולה אפילו, לא תמיד זה מתאפשר להעניק, אבל לפחות סקין טו סקין, והבעל יכול להחזיק אותו, ולהישאר איתו בתינוקיה עד שהיא חוזרת מתאוששות בשלב הזה, ואז להגיע מהתינוקיה לחדר שלה, וברגע שהיא יכולה, אני פשוט ממשיכה את הנושא של הביות, כן, ואז כן. לעבור לביות. אז אני חושבת שזאת בשורה גדולה, זה כבר שנה וחצי. נכון. וכיף, כיף שאנחנו מתקדמים. נכון. אגב זה קרה כי הייתה לי מטופלת של קרוב למטפל בגבר 7 או 8 שנים, והיא התעקשה כל מעקב הרעיון לקרוא לזה באמת לא ניתוח קיסרי, אלא לידה קיסרית. נכון. והיא באמת רצתה את הלידה הידידותית, או ניתוח הידידותי, ואפילו חלק מהניתוח הוא לשים שרבול על היד של האימא, עם כפפה סטרילית, ותוך כדי הניתוח, אחרי שהתינוק יוצא, היא מחזיקה אותו, ועושה ניתוק מושה של חבל הטבור, מאוד מרגש. זה לא מתאים לכל אחת כמובן, יש נשים שיצאתי להן והן פשוט עשו כאלה תנועות עם הגוף, אבל מי שרוצה, אז אנחנו שמחים כולנו לעשות את זה, כל הצוות יודע ומאפשר את זה. חווה, שואלים קצת על לידת מים, את יכולה קצת לספר, האם בימים האלה אנחנו עדיין עושים את זה? בוודאי, אז כמו שאמרתי, אז אנחנו שמחים, אנחנו אפילו טיפ טיפונת אפילו הקצב עלה בלידות המים, כי יש לנו קצת יותר, בכל זאת הקורונה טיפה השתפר המצב, אז הצוות קצת יותר, יש לו את היכולת, בכל זאת לידת מים זאת לידה מאוד מיוחדת, שדורשת מהצוות קצת יותר השקעה, מה זה אומר? לידת מים זאת, זה בעצם לידה שהמיילדת לא יוצאת מהחדר. ולמה זה? תגידו, לכל יולדת מגיע, נכון, אבל ברגע שאנחנו קיבלנו החלטה, שאנחנו מקיימים את הלידות מים, זאת לידה שהיא בעצם, אנחנו מגדירים נשים מסוימות שהן בלא ריסק. הכוונה שהן לא בסיכון, שהן בריאות, בתינוק בריא, וברגע שהן נכנסות למים ללידה, אז בעצם אנחנו צריכים להשגיח, כי אין מוניטור ממושך, כי לא צריך, אבל ברגע ש... יש איזושהי בעיה שנהיה מוכנים. אז לכן הן מרוויחות גם שתהיה להם מיילדת צמודה, ואני חייבת לציין שיש בהרבה בתי חולים שצריך לבוא עם הבריכה, הבעל צריך למלא את הבריכה ולרוקן ולשלם על זה, אז אני חייבת להגיד שבאמת כל הכבוד לבית החולים, שהכל ניתן בחינם, כולכן מוזמנות, כמובן בתיאום מראש, כדי שנגדיר מי בעצם יכולה ומי לא, כי אני חושבת שמאוד חשוב שנשים תדענה,
באמת, אם הן מתאימות. כי חוץ מלדעת מים, יש לנו עוד הרבה דברים להציע. אז לא נפלו השמיים אם אין לדעת מים, כי באמת אנחנו היום יכולים להציע קשת רחבה של נושאים, שזה כולל גם את הדיקור בפנים, כך שהיום לידה טבעית היא דבר שמאוד מאוד נפוץ, ואני חושבת שהמספרים הולכים ועולים, אבל כמו שאמרת, לידת המים היא באמת קיימת, ויש לנו כרגע מעל 200 לידות מים בערך בתשעה חודשים, שזה מקסים, נכון, מספרים לא גדולים, אני מאמינה שזה יעלה, אין מספיק מודעות, יש עדיין חשש מצד היולדות, אבל אני מרגישה שיש עלייה בביקוש. האם יש לידת מים פעילה בשבת? בוודאי. ברגע שאנחנו פותחים איזשהו משהו חדש, אנחנו חייבים לתת אותו 24/7. אין דבר כזה. זה נכון לכל השירותים הרפואיים שלנו. נכון, בוודאי. כי אני לא יכולה להגיד לה, אם תגיעי ביום שבת, לא יהיה לך, ואם יום ראשון, זה לא לעניין, זה לא מקצועי. הבית חולים, יש לו אחריות, וברגע שאתה חולם על משהו, ואתה לא תקבל את זה בגלל שבת וחג, אז לא הרווחנו כלום. אז עדיף לא להתחיל. אז אני שמחה להגיד שאנחנו, ואני חייבת להגיד שבשבת יש לא פחות לידות מים. זה מעניין. בדרך כלל בשבתות בבוקר אני מדי פעם רואה שיש לידת מים. יכול להיות שזה הרוגע אחרי ארוחת שבת, לא יודעת, זה ככה. יש פה שתי שאלות שנוגעות לויבק, אז אני אענה עליהם. אשמח לקבל מידע לגבי סיכונים וסיכויים ללידת ויבק. הכוונה היא לידה אחרי ניתוח קיסרי. והאם מאפשרים לידת מים אחרי ויבק? אז לידת ויבק היא לידה אחרי ניתוח קיסרי, אישה שעברה ניתוח קיסרי קודם, היא אישה שהלידה שלה היא לידה בסיכון, מעט מוגבר. אנחנו מאפשרים את זה כמובן בתלות בסיפור שהיה ובסיכויים להצליח. כל אישה כזאת עוברת ייעוץ כשהיא מגיעה. הכי טוב הוא עם הרופא במהלך הרעיון מעריך את הסיכונים סיכויים ומכוון את האישה גם מה היה ומה יהיה. אם יש התלבטות, אפשר תמיד לבקש מהרופא שעוקב אחרי, לתת לה הפניה למרפאת הריון בסיכון. יש לנו כל יום מרפאת הריון בסיכון עם פרופסור סמואל או פרופסור גריסר או דוקטור אביטן, אני, דוקטור בס, זאת אומרת, כל יום יש פה רופא של הריון בסיכון שעושה מרפאה ויכול לראות את האישה ולתת לה ייעוץ יותר מכוון לגברת הספציפית. ואנחנו בהחלט מאפשרים את זה. כמו שאמרתי, כשהאישה נכנסת ללידה פעילה, אז אחד הסימנים לקרע של הרחם, שזה הדבר שאנחנו הכי חוששים ממנו, הוא שינויים במוניטור העוברי, ולכן אנשים צריכות להיות על מוניטור רציף, וזה מוביל אותי לעוד שינוי שעה טובה בשנים האחרונות. בעבר היינו רואים נשים מחוברות עם חוטים למכשיר, היום יש לנו מוניטור אלחוטי, ומה שמאפשר לנו הוא ניטור רציף אפילו במקלחת. זאת אומרת, יש נשים שהכאבים עזים לא רוצות אפידורל, מוניטור רציף, אלחוטי במקלחת, אנחנו יכולים לקלוט את זה, ואני חייב להגיד שהמוניטור הרציף הזה מציל, לא זוכר כבר מתי, אבל שבוע שעבר, אישה שהתקדמה בלידה, אחרי ניתוח קיסרי קודם, תוך כדי לידה קראת הרחם, אם לא היה את המוניטור ולא היינו את הירידות בדופק, לא היינו רוצים ניתוח קיסרי, רצו ניתוח קיסרי, התינוק היה בבטן, אבל גם האמא וגם התינוק בריאים לחלוטין, כי התגובה הייתה נורא מהירה של הצוות, וזה עוד מקום לציין שיש פה צוות מיומן, יש פה כונן בבניין 24 שעות, זה אומר שיש פה רופא בכיר, מומחה במיילדות וגניקולוגיה, שעיקר העיסוק שלו הוא מילדות, זאת אומרת, מישהו שיודע לנהל דברים כאלה, וגם האמא יצאה בלי אובדן דם משמעותי ועם הרחם של ששוחזר, וגם התינוק יצא בריא עם אפגר 99 ו-PH בדם תקין לחלוטין. זאת אומרת, ויבק היא לידה מסוכנת, ולכן אם אני חוזר להתחלה של האם אפשר לעשות לידת מים בויבק, לא. אבל אני חייבת להגיד ש... כמו שאמרתי, לידת מים זה לא הדבר היחיד שאפשרי. כמו שאמרת, הנושא של מוניטור אלחוטי שלדעתי, זה היה הדבר שגרם לנו בעצם להתקדם בכל הנושא של לידות טבעיות. קודם כל, התנועה. התנועה משפרת מאוד את האפשרות של האמא להתמודד, אישה שלא רוצה, יולדת שלא רוצה, אפידורל, ובאמת אנחנו יודעים מה לעשות שתנועה כן יכולה לקדם את הלידה. אז היום המוניטור האלחוטי נותן לה, וגם לדעתי יש לנו חדרים מאוד מאובזרים, מאוד משודרגים, מאוד נעימים, עם כל מיני תאורה מיוחדת, עם רוגע, עם מוזיקה שקטה, עם המון דברים, סולמות, חבלים, באמת, השמיים הם הגבול, לאו דווקא בלידות המים, והמוניטור האלחוטי נותן לה את האפשרות להיות בתנועה. הרבה נשים אומרות לי, במיטה אני מתה מכאבים, ברגע שאני עומדת ויש לי את האופציה, והמקלחת, חבל על הזמן. אני תמיד אומרת, לידת מים זה מקסים, אבל גם לידה שכשיש ג'קוזי ומים זורמים, זה מדהים. אז לאותה אישה, אז באמת נוכל לעזור לך, גם בדרך טיפה שונה, כמו לידת מים, דומה.
תודה. רננית, כמה שאלות אלייך. זה, האם בביות מלא הבעל יכול להישאר עם היולדת במשך הלידה? הלילה? טוב, זו שאלה שחוזרת על עצמה, ואנחנו גמישים עם העניין הזה, אוקיי? הרעיון הוא שאנחנו רוצים לאפשר לבעל להיות שם, אם זה מה שהיולדת רוצה וזה מה שהוא רוצה, לא תמיד זה מתאים לשכנה לחדר. לכן, אם במקרה את נמצאת בחדר לבד, וזה קורה לפעמים, כי אנחנו עכשיו במיוחד בקורונה ממלאים קודם כל בכל חדר יולדת אחת, וברגע שמגיעות יולדות נוספות, רק אז אנחנו מכניסים. זאת אומרת, אנחנו לא ממלאים, נגיד, צד אחד עם כל היולדות, אלא כמה שיותר לרווח, כדי שבאמת גם לתת להם את השקט והפרטיות, וגם כמה שפחות חשיפה לאנשים נוספים. אז אם את בחדר לבד, שום בעיה, הבעל יכול להישאר שם, מבחינתנו אין עם זה שום בעיה. אם יש יולדת נוספת בחדר, והיא לא מעוניינת שבעלך יהיה נוכח, אנחנו מאוד מאוד משתדלים להעביר לחדר אחר, או אותך, או את היולדת השנייה, כדי כן לאפשר את המצב הזה. במקרים מסוימים, נדירים מאוד, אני אומרת, אוקיי, אין לי ברירה כרגע, היולדת השנייה לא מעוניינת בזה, לך זה מאוד חשוב, הוא יכול להיות, לשבת על הספות קצת, להיכנס כשצריך עזרה, אני יכולה להבין, החדרים הם לא, כל יולדת צריכה להתחשב גם בשכנה שלה, בכל מיני מובנים, גם במובן הזה. אז התשובה מאוד מאוד משתנה, לפי התנאים. אני חושב אני לא זוכר מקרים כמעט שהיה לא. זאת אומרת, אני חושב שאולי זה נדיר שלא מאפשרים את זה. הרוב כן. לרוב אנחנו מסתדרים. לרוב אנחנו משתדלים לסתדר. המטרה שלנו שכולם יצאו מרוצים, בסופו של דבר. אבל רננית, מה שחשוב, אני חושבת שגם בחדר לידה יש יותר מודעות שמדברים עם האישה ומיידעים אתכם. זאת אומרת, לא יעלו אישה שרוצה שהבעל יהיה בלילה, אני חושבת שזה מה שחשוב, הקשר בינינו בדיוק, ואני חושבת שגם את זה אני מכינה אותם לתוכניות לידה, להגיד מה הן רוצות, ואנחנו, ברור שזה לא 100%, אבל גם אם 90% נמלא את רצונם, זה מדהים, ברגע שלפני שהיא עולה, אנחנו בודקים את הנושא ועושים, אז גם לכם זה יותר קל, והאישה יוצאת מרוצה, אני חושבת אני מסכימה, וכשיש תקשורת טובה בין היולדת לבין הצוות שמטפל בה בחדר הלידה, ואחר כך בין חדר הלידה לבין היולדות, אז באמת הרבה דברים נפתרים בצורה כזאת. נכון, לגמרי. למרות זאת, חשוב לי להגיד את הדברים בצורה כמו שהם. אנחנו עושים את מלוא המאמצים, בהרבה מאוד מקרים זה מסתדר. לפעמים קורה שיש כל מיני בעיות, החדרים, ברוך השם, מאוד מאוד מלאים. ברוך השם, הרבה יולדות שרוצות אפס הפרדה. הרבה יולדות שמגיעות לשערי צדק. מצוין. וברוך השם אנחנו זה. בדרך כלל כמעט תמיד זה מסתדר. מקסים. רננית, שואלים פה על יועצת הנקה במחלקות השונות. אוקיי, אז יש לנו מערך של יועצות הנקה, גם יועצות הנקה ותיקות, אדית שיטרית היא מנהלת את המערך הזה, וגם הרבה מאוד מתנדבות. הוא פועל בעיקר בשעות הבוקר. הרבה מאוד מהאחיות עברו קורס הנקה בעצמם ויכולות לסייע בהנקה בשעות שבהם אין יועצת הנקה מסודרת. וכל האחיות יכולות לתת הדרכה ראשונית בהנקה. אנחנו משתדלות כבר במשמרת לילה להיערך עם היולדות שצריכות עזרה בהנקה, להעביר את הרשימה בצורה מסודרת בשעות הבוקר כדי לא לפספס אף אחת. יולדת אחרי לידה ראשונה תמיד תגיע אליי יועצת הנקה בשעות הבוקר, גם בלי שהיא תבקש את זה, ובלידה חוזרת לפי הצורך, לפי מה שהיולדת מבקשת או לפי מה שהאחות רואה. בשאר המשמרות, כמו שאמרתי, האחיות עוזרות בהנקה. תודה. עוז, שאלה אחת אליך, ואז אני וחווה קצת נדבר על הקורונה כי זה הציף הרבה, והצלחתי לדחוק אותם חצי שעה, וזה חוזר, אז אנחנו נמשיך. האם יש מניעה לעשות דיקור אם אני סובלת בוורידים ברגליים? ואני ארחיב את זה אפילו, האם יש התוויות נגד בכלל, זאת אומרת, או יתרון? האם יש מצבים שבהם לא תעשו דיקור? אוקיי, אני חושב שהסיבה היחידה, שוב נתחיל מהסוף, אני חושב שהסיבה היחידה שבה לא נעשה דיקור, זה כשיש התוויה רפואית שלילית, זאת אומרת שמאיזושהי סיבה קלינית, כי התקבלה החלטה שהדיקור לא מתאים. זה הדבר, המצב היחיד. כלומר, אנחנו יכולים לעשות דיקור בכל שלב, בכל מצב. אוקיי? וכמו שאמרנו קודם, זה מאוד אינדיבידואלי, בכל מקרה לגופו. וצריך לבחון את זה. כל אחד מאנשי הצוות שעובדים במערך של הרפואה הסינית בחדר לידה, יודע ויודעת שהעבודה ביחד עם הצוות, עם המיילדת ועם הרופא, כדי לבוא ולהחליט מה נכון, זה תנאי בסיס. אוקיי? על זה נלביש את כל אפשר האפשרויות. לבריאות. תודה. חשוב לי לציין ש... אני מחוסן. גם אנחנו. כל הצוות פה. כן. חשוב לי לציין, אבל באמת שלמעלה, במערך שלנו פועלים 15 אנשי צוות. מערך קטן, בציניות 15 אנשי צוות שממלאים את המשמרות שם די סביב השעון.
ונותנים את המענה הזה בכל שלב ובכל חלק באגף נשים ויולדות, כך שאם יולדת רוצה, היא תקבל את זה בכל שלב, בכל זמן, בכל מצב. אם היא נאלצה לרדת למחלקת נשים, היא תקבל את זה שם. אם היא במיון וממתינה, היא תקבל את זה שם. ואנחנו רואים, כמובן, את הביקוש עולה ועולה ועולה כל הזמן. ויחד עם זה, אנחנו גם מגדילים את הנפח שלנו, להגיע ולבוא ולעבוד ביותר תקנים, עם יותר אנשים, עם לפעמים שני אנשים במשמרת, לפעמים גם יותר, כל בהתאם לקריאות ולדרישות שיש. אז חשוב לציין, באמת צוות מאוד מקצועי ומסור שנמצא שם, פועל, אני חושב שהוותיקים שבו מתחילת הדרך, כל האבות המייסדים, וכל השאר באמת לא מפסיקים לגייס, והביקוש עולה ועולה. אחוז, אני אעלה על שאלה שאני רואה שרוצים שאני אענה. אני בשבוע 30 והמצב של העובר רכוז לפי אולטרסאונד האחרון, לפני שבוע, מה לעשות בשלב זה? אז חווה צוחקת ובצדק, כי אנחנו יודעים שחלק לא קטן, הייתי אומר כ-10% מהנשים בשבוע 30, העובר יהיה במצג עכוז, וזה טבעי, זה עוד לא המצב שבו העובר מתקבע באגן, ויש זמן אפילו עד שבוע 37 פחות או יותר לחכות ולראות. באופן עקרוני, כשתינוק במצג עכוז במועד, הכוונה היא שבוע 37 ואילך, יש לנו כמה אפשרויות, כמו שאתם יודעים, לטפל. אפשרות אחת היא, והאפשרות הן שלוש. אפשרות אחת היא ללידת עכוז, שהיום פחות מקובל. שוב, בתנאים, בסוג העכוז, איך הוא שוכב, בגודל התינוק, בערכות נוספות שאפשר, אבל זה בהחלט אפשרי, ורק היום ילדנו פה לידת עכוז בשערי צדק, אנחנו עושים את זה. אז זו אפשרות אחת. האפשרות השנייה היא ללכת ישר לניתוח קיסרי, כי לידת עכוז פחות מקובלת, כי יש קצת יותר סיבוכים. האגן של התינוק יותר קטן מהראש, האגן יכול לצאת, הראש יכול להיתקע, או לחץ על הראש יכול לגרום לדימום, ולכן אנחנו פחות ממלצים על לידת עכוז, ואז יש אפשרות ללכת לניתוח קיסרי. הדרך הביניים, שאני חושב שהיא הדרך הנכונה, ואנחנו ממליצים את זה ומציעים את זה כמעט לכל אישה שעונה לקריטריונים, היא לעשות ניסיון ניפוח, שבו אנחנו באמצעות לחץ על הבטן של האימא, מנסים להוציא את העכוז של התינוק מתוך האגן של האימא, ולהוריד לשם את הראש. ההצלחה נעה בין 50-70%, שזה סך הכל הצלחה מאוד טובה. יש לנו צוות מאוד מיומן שעושה את זה, ואנחנו מאוד ממליצים על זה, אבל ברור שבשבוע 30 זאת מוקדם. רוב האנשים שבשבוע 30 התינוק במצג עכוז, כשהם תגענה לשבוע 37, התינוק יהיה כבר במצב ראש. מה שאפשר לעשות במקרה שלך הספציפי, זה לעשות עוד אולטרסאונד בסביבות שבוע 35-36. אם התינוק עדיין במצג עכוז, לדבר עם הרופא המטפל, לדיין את כל הדברים שהרגע הצגתי במקרה הספציפי שלך, מצב אחרי קיסרי, תינוק קטן, תינוק גדול, כמות מים, מה התוכניות לעתיד, עוד כמה לידות, ובהתאם להחליט על איזה אחת מהאפשרויות הולכים, ולפנות אלינו כדי שאנחנו נעזור לממש את התוכניות. אני רוצה להוסיף דוקטור סלע על העניין הזה של... עלתה גם השאלה לגבי מוקסה בהיפוכים. מוקסה, אוקיי. מוקסה. אז שוב, נתחיל מהסוף. מוקסה אנחנו לא עושים פה, כי מוקסה בעצם צמח שאנחנו משתמשים בו ומדליקים את הקצה שלו והוא מחמם נקודה מסוימת, אנחנו עושים בעצם תהליך אחר. תהליך הזה שאתה מדבר עליו, על מוקסה כדי לעשות היפוך, זה דברים שקורים בדרך כלל באופן פרטי, שבועות 33-34, זה לא קורה כאן. אתה יודע למה זה קורה בשבוע 33-34, סליחה? כי אז אחוזי ההצלחה הכי גבוהים. נכון, כי הוא התהפך ממילא. נכון. אבל, יש לנו קרדיט אחר להציג. וזה שבהיפוך ידני, האחוזים פה מאוד יפים, ואנחנו אפילו תורמים באמצעות דיקור לסייע בתהליך הזה. למעשה, באותה פרוצדורה של היפוך ידני, מגיעה יולדת, מקבלת דיקור לפני ההיפוך, בערך חצי שעה לפני ההיפוך, ובתהליך הזה אנחנו עובדים באמצעות דיקור על מנת לרכך את הרחם, לרכך את היולדת, להרגיע אותה בעצם, לרכך את הרקמות, להרפות קצת את השרירים, ואז באמת לאפשר היפוך יותר קל, יותר פשוט, ואנחנו באמת רואים תוצאות מאוד מאוד יפות עם עבודה שאנחנו עושים פה וכותבים. בהחלט יתרון מאוד גדול למשהו שקורה פה, שלקחו גם את הכלי הזה של הדיקור, ושילבנו אותו לאלמנט שאף אחד לא הכיר אותו בעבר. כלומר, היפוך ידני היה משהו שקורה, קורה בדרך, היפוך ידני, אבל אמרנו, רגע, בוא ניקח את האחוזים המצוינים האלה, ונשפר אותם עוד יותר. וזה יתרון נהדר. זהו, יש לי להוסיף לגבי סימפיזיוליזיס, שאלה שלא נשאלה, אבל שאלה שתמיד עולה, ואני חושב שהרבה פעמים עניין המודעות ולהבין שיש מקום לשאול ולקבל על זה תשובה, אז אני אוסיף בקצרה. סימפיזיוליזיס, סינדרום שמופיע אצל נשים, יכול להופיע שבועות מגוונים, שמקשה עליהם בהליכה, בתנועה, בשינויים, בהרבה מצבים.
כאשר באמת אנחנו רואים נשים מגיעות אלינו לכאן עם, על כיסא גלגלים, קביים, מביאים אותם, הרבה פעמים כאבים, ואנחנו לצערנו, באמצעות רפואה קונבנציונלית, הכלים די דלים, אין מה לעשות. בדרך כלל טיפול יכול להיות אולי טיפול תרופתי לכאבים, אבל מעבר לזה יש שום דבר, וגם האפשרויות התרופתיות הן מאוד מוגבלות. אנחנו, בוא נגיד, בשנתיים האחרונות קיימנו מחקר קליני קונבנציונלי שבדק את התועלת של הרפואה הסינית, של הדיקור הסיני על סימפיזיוליזיס. אנחנו ממשיכים לקיים את המחקר הזה. בשנים שקדמו למחקר הזה פשוט טיפלנו פה בעשרות ואפילו מאות נשים שהגיעו עם סימפיזיוליזיס, וממש כמו שאת ציינת, נשים מגיעות, מקבלות את הטיפול וקמות והולכות. זה נראה כמו משהו לא הגיוני, נראה כמו קסם. אבל באמת, וגם הרופאים שלנו שראו את זה ואמרו, רגע, תסביר לי את זה. אז אני יודע להגיד קודם כל, שנייה, בשפה שלי, של הרפואה הסינית, להסביר את זה מאוד קשה, אבל יש לנו פרספקטיבה שונה. והפרספקטיבה הזאת של הרפואה הסינית מאפשרת לנו גם להתבונן וגם לתת מענה בכלים אחרים, אוקיי? לבעיה שכיום אין לה פתרון. אנחנו, היה המחקר שערכנו, ואנחנו עדיין עורכים, הוא מחקר ראשון מסוגו בעולם, אוקיי? אם מסתכלים על סקירת ספרות קודמת, לא נעשו מחקרים בנושא, כי מעולם לא היה כלי שהיה מספיק יעיל לאפשר את התהליך הזה. אנחנו הראשונים והיחידים בעולם, המחקר הזה עוד מעט יפורסם. אנחנו נמצג אגב בכנס בינלאומי לאחרונה בצורה ורבלית, דוקטור ארי יפה, הציג אותו מאוד יפה. כן, דוקטור ארי יפה, אנחנו עושים את המחקר ביחד, בהחלט הציג את זה, וראינו שם גם את המספרים, מי שראה, באמת מספרים מרשימים, תועלת מאוד מאוד גדולה לדיקור הסיני, לטיפול בסימפיזיוליזיס לאורך זמן. מכיוון שאנחנו קצת קצרים, אז אני אעבור הלאה, ואנחנו בשנה האחרונה יש לנו את הווירוס הזה שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו. אנחנו מדברים על ה-COVID-19 או קורונה וירוס דיזיז מ-2019. חווה, איך אנחנו נערכים לזה בבית חולים מבחינת למי לקחת מטוש, למי לא לקחת מטוש, למה לא לוקחים לכולם, האם אנחנו עושים קורסים, עושים הכנות, מי נכנס לחדר, שינינו משהו במערך, את רוצה טיפה לספר על זה? כן, אז קודם כל אנחנו לא לוקחים מטוש באופן רנדומלי לכל יולדת. יש החלטה כרגע לקחת מטושים לנשים שמתאשפזות בסיבוכי הריון כי הן לא נכנסות ישר ללידה, או נשים לפני ניתוח קיסרי, או כל יולדת שמגיעה עם איזשהו חשד הכי קל. כמובן שכל יולדת עוברת איזשהו תשאול מאוד מעמיק, אבל אם יש חום או תסמינים או כל דבר שהוא, היא ממתינה לבדיקת מטוש. הרבה פעמים זה מטוש מהיר כדי לדעת באיזה מצב. אם היולדת מגיעה בבידוד, אז היולדת הזאת, יש לנו חדרים מיוחדים שיכולה להיות שם. דרך אגב, לצער, כמו שאמרת, זה כבר הרבה זמן הקורונה איתנו, ואנחנו למדנו מההתחלה שהיה מאוד קשה ומאוד לא ברור מה הולך להיות, והיום אנחנו באמת באמת עם הפנים ליולדות, כדי שגם אותם נשים שבעצם, או שהן בבידוד, ותכף אני אפרט גם לגבי נשים שחולות בקורונה, אבל גם אישה בבידוד, מגיע לה שיהיה לה מלווה שיכול להיות איתה בחדר. כמובן שהוא צריך גם להתמגן ולא לצאת מהחדר. ואנחנו משתדלים שזה יהיה אדם או שעבר את המחלה או שמחוסן, אבל אם אין דבר כזה, אז זה גם אדם בריא, שהוא בעצם מתמגן ויכול להישאר. אני חושבת שזה משנה את החוויה ליולדת, כי באמת מאוד קשה לעבור גם את חוויית הלידה, וגם את החוויה הזו, שהיא גם משהו חדש, אנשים לא תמיד מרגישות טוב, אז זה באמת בשורה טובה שאנחנו יכולים לתת איזשהו מענה. לגבי נשים עם קורונה, אז קודם כל, אני יודעת שהייתה שאלה כזאת לגבי איך להגיע, אז קודם כל להגיע באמבולנס, לידע את בית החולים, או את חדר לידה, או את הביטחון, והביטחון מחכה להם למטה, כי מאוד מאוד חשוב המעבר של אותה יולדת, שקודם כל שידעו לאן להגיע, שיחכו להם. לשמחתנו הרבה, גם בחדר לידה, יש לנו חדרים חדשים שבנינו, והם ממש בצד של חדר לידה, ממש לא בתוך חדר לידה, מופרדים לגמרי, והקמנו מערך, ואני חושבת שגם להם מגיע חדרים יותר באמת נעימים, אז זה לא עם כל החולים, חולי קורונה בבית החולים, זה ממש מתחם של יולדות, היולדת נמצאת שם, גם עם בן אדם אחד שהיא בוחרת, כמו שאמרתי, עדיף מחלים או עדיף מחוסן, ואם לא, הוא נשאר בחדר, הוא לא יוצא מהחדר, הוא ממוגן, וגם אחרי לידה, יש לנו מחלקה מסוימת שהגדרנו אותה כנשים אחרי לידה, כי גם הייתה שאלה כזאת ש... אם הן שוכבות ליד עוד אנשים שהם חולי קורונה, לא קשור ליולדות, אז ממש לא.
אני חושבת שזאת בשורה גדולה, שגם ליולדות שלנו מצאנו פתרון באמת תנאים לא פשוטים, אבל זה משמח, ואנחנו גם שומעים עדים מאוד טובים על היחס האישי, ואם את תרצה, אז אולי אני תספר גם על הנושא של תינוק ואימא, אם זה גם נשאל, אבל באמת, באמת, יש התייחסות, וממלאים את הבקשה שלה, ואני חושבת שאנחנו במקום מצוין, ונקווה שזה ייגמר בקרוב. הלוואי, למרות שאני לא משוכנע כל כך. אני אופטימית. אנחנו באמת התפתחנו בשנה האחרונה. אני חושב שבהתחלה אנחנו הילדנו את הנשים האלה. נכון. יחד עם, בתוך מחלקת קורונה הכללית, וזה היה קשה גם לצוות. קודם כל טיפול נמרץ, ואז ירדנו לקורונה. טיפול נמרץ, ואז יחד עם הקורונה הכללית. אבל היום אנחנו נמצאים במקום, שאני מסכים איתך לגמרי, אנחנו קשובים ליולדת, אנחנו עובדים על התנאים הטובים פה לכל יולדת, בתוך חדר לידה, אבל בצד. זאת אומרת, זה לא מסכן את הילדות הרגילות, לא מסכן את הנשים בבידוד. יש לה מיילדת פרטית למעשה, צמודה, שזה תנאים נהדרים. שזה גם צ'ופר. נכון, ומצד שני, וזה אני כן קורא לכל אנשים בהיריון, להתחסן. נכון. כי אנחנו, השיקולים שלנו הם לא אותם שיקולים כמו בניהול לידה רגילה. כשאנחנו צריכים להתמגן ולעשות ניתוח קיסרי דחוף, או שאנחנו צריכים לעשות וקום קשה, או זירוז לידה בחולת קורונה, המצב שלנו הוא קצת פחות טוב. השפיל שלנו, הגבול, היכולת שלנו לנהל את הלידה בצורה בטוחה, הוא מוגבל קצת, ולכן אנחנו יש קצת עלייה בשיעור הקיסרי. לגמרי. חוץ מזה שהמחלה היא מאוד קשה, אני חבר בקבוצת רופאי אם ועובר מכל הארץ, ואנחנו מעבירים בינינו אינפורמציה על מקרה כזה או מקרה אחר, ואנחנו גם, אתם שמעתם בתקשורת, על לא מעט נשים שחלו קשה, ואפילו היה לאחרונה פטירה בהדסה. מצד שני, למעלה מ-20 אלף נשים בהיריון התחסנו בישראל, ולא שמעתי על תגובה של אישה רע שהיה בעיה או לאמא או לתינוק. אז מכאן ואנחנו, למרות שהמחקר על החיסון לא נעשה על נשים הרות, הדרך שבה פועל החיסון לא אמורה לפגוע, לא באמא ולא בתינוק. אז אני קורא פה לכל אישה ששוקלת ולא חוסנה, כן להתחסן. זה בהחלט, ההקלה הנפשית גם אני חושב, הפחד שאני רואה אצל חלק מהנשים האלה, ששמה הם ידבקו במהלך ההיריון ואיך זה ישפיע או על הלידה או על האמא, אז זה שהידיעה שרגע אני מחוסנת ועכשיו יותר בטוח, זה מצוין. מה עוד נשאלנו לגבי מעבר נוגדנים? אני חושב שהמידע הולך ומתווסף. יש איזה שני מחקרים אחרונים מהחודשיים, שלושה האחרונים, שפורסמו והראו שבנשים שחלו יש מעבר של נוגדנים בחלב אם, וגם בחבל הטבור. מעט ולא לכולן, אבל זה איזשהו מחקרים ראשונים, אנחנו עדיין לא יודעים להגיד על זה מספיק. מה עוד נשאלנו לגבי הקורונה? העניין של הדימומים, סליחה שאני אומר את זה ככה, אבל זה פייק ניוז, לא מעט מטופלות שלי התחסנו באופן אישי, זאת אומרת ישיר, אני יודע מטופלות שהתחסנו עשרות, ואף אחד לא פנתה עליהם תלונה של דימום, וגם מהקבוצה שדיברתי עליה, אני לא יודע על מקרים כאלה, ככה שאני מרשה לעצמי להגיד את זה שזה פייק ניוז. מה עוד? נשאלתי שאלה פה לגבי האם בגלל המצב הזה אנחנו מונעים כניסה של אנשי צוות לתוך החדרים, אז אנחנו משתדלים, א', זה בית חולים אוניברסיטאי ויש לנו גם סטודנטים לרפואה, גם סטאג'רים, גם מתמחים, כל הדרגים, וזה מה שמאפשר לתת לכם את הטיפול הטוב. זאת אומרת, אף אחד מאיתנו לא נולד בגיל שבו הוא נולד ובניסיון המקצועי שלו, ואם לא היינו עוברים את הדרך הזאת לא היינו מגיעים. אז אנחנו מכניסים את כל מי שצריך, כמובן שהילדת יכולה להגיד שהיא לא רוצה מישהו מסוים או מעדיפה פחות, ואנחנו, אם זה מתאפשר, אז אנחנו עושים את זה ומכבדים, אבל צריך להבין שהסטודנט של היום זה הרופא של מחר, ואם הוא לא יהיה, אז הוא יהיה פחות טוב מחר. איך ההתנהלות בשערי צדק מבחינת כוח אדם בחגים? האם בגלל החג יש פחות כוח אדם שנותן מענה ליולדות? לגמרי לא. כמובן שבחגים יש פחות לידות טיפונת, אין את כל הנושא של דברים שהם קצת יותר אלקטיביים, ניתוחים אלקטיביים, זירוזים יותר אלקטיביים, אז ברמה העקרונית יש פחות טיפה לידות, אבל אין פחות צוות, אותה כמות צוות, אותם גם מילדות, גם אנשי צוות שעוזרים למילדות, גם רופאים אני חושבת, אז כך שאין שום הבדל, גם לא בלילה, לא ביום, אפשר להיות רגועים. יופי. זה ברור לי, אבל אני חושב שחשוב נכון, שהציבור ישמע את זה גם כן. חשוב שנחדד את זה. ושוב, לגבי הצוות, אז באמת, יש פה רופא בכיר 24 שעות, יש פה רופא בכיר שאחראי על המיון המילדותי, נכון. עד חצות הלילה, זאת אומרת, גם הערכות לגבי
מי צריכה זירוז, מי לא צריכה זירוז, מי בלידה, מי לא בלידה, מי המצב שלו דחוף ומחייב טיפול כרגע, נמצא תחת השגחה של רופא בכיר במרבית שעות היממה. לא, מעבר לזה, לא מחכים לכונן שיגיע מהבית. נכון, אם מדהים. יש, נכון. כיצד מתייחסים לתוכנית לידה, אם המילדות קשובות לתוכנית לידה, מייעצות? לגמרי, אני חושבת שאנחנו היום במקום אחר, יש הבנה, יש קבלה, אפילו המילדות תמיד שמחות שנשים תגענה, ותגידנה מה הן רוצות, ואני תמיד אומרת ליולדות שמגיעות אליי לתוכניות לידה, אני בערך עורכת כרגע כ-100 תוכניות לידה בחודש, וזה רק בערך כחצי שנה, זאת אומרת שבאמת הביקוש הוא גבוה, והמילדות מאוד מאוד שמחות שאישה מגיעה, יולדת מגיעה, ואומרת מה היא רוצה, בכלל זה הטיפ שלי בחיים, להגיד, שהיולדת תבוא ותגיד מה היא רוצה. ברגע שהיולדת אומרת מה היא רוצה, אז לפעמים לא הכל אפשר באמת לספק את רצונותיה, אבל היא תראה שכל דבר שהוא לא פוגע בבטיחות, היא תקבל. באותה הזדמנות גם אני רוצה להגיד שהסיורים בשעה טובה חוזרים מהשבוע הקרוב. יש לנו כל יום 5 סיורים, כמובן שעדיף להירשם דרך כל מאוד... שבוע. כל שבוע. כל יום. לא, כל יום. כל יום סיור, 5? מראשון עד חמישי. בסדר. סליחה, לא הייתי ברורה. בשעה 5, הרישום הוא מראש, כדי שאנחנו, בגלל כל התו הסגול וכל הדברים, אנחנו רוצים לדעת מראש מי האנשים שתגענה, אפשר להירשם דרך מועדון יולדות. אני מקווה שגם הקורסים שכרגע היו בזום, קורסי הכנה ללידה, גם בעזרת השם, אנחנו נעביר אותם גם כמו שהיה בעבר. בכל זאת אין כמו פרונטלי, אין כמו להכיר ולראות את האנשים. וכרגע אפשר גם, בנוסף, גם יש לנו את הסיור הווירטואלי שהוא מדהים, אבל אין כמו להגיע ולראות ובאמת להתרשם מכל המקום המדהים הזה, וזאת ההזדמנות. תודה. אני אענה על שתי שאלות רפואיות באמת. אחד, האם ישנה היסטוריה של הרפס גניטלי? מה צריך לעשות לפני הלידה? את מי להתקן ומתי? חשוב שהרופא המטפל ידע מזה. הרופא המטפל נהוג בשנים האחרונות לתת טיפול משבוע 36, כחודש לפני הלידה, כדי למנוע או לנסות להפחית את הסיכוי שהתפרצות של הרפס סביב הלידה. וכשאת מגיעה, את צריכה להתקן גם את המילדת וגם את הרופא, אנחנו בודקים שאין נגעים, ואם אין נגעים ברורים, אז אנחנו מאפשרים לידה נרתיקית. אם יש נגעים, זה מצריך בדרך כלל דיון, וככל הנראה ניתוח קיסרי. אז זו שאלה אחת. השאלה השנייה, אם יש רגע שאימנו אי אפשר לקבל אפידורל, בדרך כלל יושב איתנו פה בפאנל פרופסור אלכס יוסקוביץ', מנהל היחידה להרדמה מילדותית, איש עתיר ניסיון, והוא מסביר על זה יותר בפרוטרוט, אבל באופן עקרוני, כמו שאמר גם עוז מקודם, הקלת כאב הכי משמעותית בתהליך הלידה היא ככל הנראה על ידי אפידורל, שלא כולן רוצות, אבל מי שרוצה, בדרך כלל אנחנו מאפשרים את זה, אין רגע שהוא נכון לכולן, יש נשים שיכולות לקבל את זה גם בשני סנטימטר או בסנטימטר אם הן כאובות, ויש נשים שבדרך כלל אנחנו מעדיפים שתהליך הלידה יתקדם, שהגן קצת יותר ייפתח, שהעובר יתברג יותר לתוך הגן, ואז לתת את זה 3-4 סנטימטר, אבל זה שוב, מתאימים את זה לאישה הספציפית, ולא, אין החלטה גורפת רק מ-4 או ב-1 אסור, וגם לגבי פתיחה גדולה, נשים שמגיעות בפתיחה גדולה ורוצות את זה, אז אנחנו גם מאפשרים את זה, אבל צריך לדעת שזה לא שאנחנו המרדים ישר צונח מהתקרה ובמקום נותן את זה, צריך לתת לפעמים קצת נוזלים, צריך להכין, אנחנו צריכים לראות שהעובר מרגיש טוב לפני שאנחנו עושים את זה. זאת אומרת, התהליך הוא לפעמים 15 דקות, 20 דקות, אפילו עד חצי שעה יכול להיות לפני שאנחנו נותן אפידורל, ואם בזמן הזה התרחשה לידה, אז אנחנו נעשה כל מה שביכולתנו כדי להקל ולעזור, אבל אין רגע שבו אי אפשר לתת אפידורל, אבל שוב, נכון חווה, את מסכימה איתי? אבל מה שחשוב שנשים שרוצות אפידורל יכולות גם לעזור לעצמם ולנו, לבוא עם ספירת דם עדכנית מהשלושה שבועות האחרונים, זה מאוד מאוד מקל, כי לפעמים מה לעשות, המעבדה טיפה עמוסה ולוקח מעל 20 דקות, ואצל אישה בהיריון כל ציר זה עולם ומלואו, אז אני תמיד אומרת, תבוא עם התשובה ביד, לא שצריך להתחיל להיכנס לקופת חולים ולהתחיל לחפש, זה מאוד מקל, וגם היא תרגיש שעושים דברים, ואז היא חוסכת את החצי שעה, אז יש רק את ההמתנה, כי עד שהיא מכינים אותה, זה בדיוק המרדים מגיע, והמסר הגדול שלי הוא, שאצלנו, באמת כל אישה בדרך שלה, אני באמת מכבדת את הלידות הטבעיות, ואת הלידות עם האפידורל, ובאמת זה צריך להיות המסר, אנחנו שם בשביל כל יולדת, ואין לנו כאן באמת איזושהי, משהו שאנחנו מעדיפות, וזה מה שיפה פה, שבאמת כולם היו בניי וכולם יכולים לקבל את השירות שהן מצפות להם, והרבה פעמים באות אליי נשים ואומרות, אולי אני ארצה אפידורל, אני אומרת, זה בסדר, זאת התחושה, זאת החוויה, זה מצוין, תהיה שלמה עם, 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 את מתחילה עם לידה טבעית,
זה לא כל כך עובד, לא קרה כלום, יש פלן בי. הפלן בי, אפידורל מדהים, ואז לא להתבייש בזה, זה בסדר גמור. אנחנו איתך, אנחנו נעזור לך בכל דרך, אז הטיפ באמת לבוא עם ספירת דם, נכון. אני חושב שזה חשוב להדגיש גם שבאמת הלידה הטבעית, א', אפשר לקיים אותה בכל חדר, זה לא רק לידת מים, ובכל חדר שמתחילים לידה טבעית אפשר לעבור לאפידורל, היה וכואב ורוצים. ובאותו הקשר, גם באפס הפרדה או בביות מלא, אישה שעוברת לאפס הפרדה או ביות מלא, והיא מרגישה שאין לה כוחות, או שקשה לה מדי, או שהשכנה לחדר מפריע הנוכחות הזאת, התינוק של השכנה לחדר, אז אפשר גם לעבור, נכון רננית? בהחלט, אבל אני עוד יותר גאה באלה שקשה להם, ואנחנו שם בשבילם. הרבה פעמים אני מגיעה למשמרת בוקר, ואני מוצאת שני תינוקות ליד האחות שם, שאם ראיתי שהיה לה קשה, אז לקחתי לה קצת את התינוק, החזקתי קצת על הידיים. אנחנו מאוד משתדלים באמת לאפשר את זה. והכי אני גאה כשיש יולדות שבחרו באפס הפרדה, מסיבות לכאורה פחות רלוונטיות, בגלל הקורונה, בגלל התנאים המשופצים במחלקה, והם בחרו אפס הפרדה, והיא משתחררת והיא אומרת לי, וואו, לידה חמישית, ולא ידעתי שזה יכול להיות כל כך טוב. פעם הבאה בטוח אפס הפרדה. ואז אני יודעת שעשינו את שלנו, זה היולדות שאני הכי שמחה. יש לי עוד מחלקה לבדוק. הלוואי, הלוואי. ואני שאלה קצת טכנית, אבל מבחינת ציוד, מה צריך להביא לבית חולים ומה מקבלים? ציוד. החדרים שלנו מאובזרים. יש בחדר של היולדת שידה טיפולים לתינוק, עם בגדים בשבילו, טיטולים, מגבונים, אלכוהול בשביל חבל הטבור. כל מה שצריך יש בשביל היולדת, חלוקים סגורים מותאמים להנקה, חלוקים פתוחים, מגבות, יש סבון בשביל לרחוץ את התינוק, באמת אנחנו מאובזרים מאלף ועטף, יש פדים, תחתוני רשת, ממש באמת מאובזרים, מה שאתם צריכים להביא זה בגדים בשביל לשחרר את התינוק שלכם הביתה, ומטען לטלפון, מטען, תביאו, מטען לטלפון, בבקשה. יש להם זמן לדבר. יש להם, רוצים לצלם את התינוק, תביאו, מטען לטלפון. אוקיי, שאלה לגבי חתך החיץ, מה המדיניות, האם יש שמש קדים בחדר לידה לעיסוי הפרינאום, או שנדרש להביא מהבית, האם יש פדי מגנזיום בדי להקל על התפרים. אפילו שאני רק 20 שנה בתחום, אני רואה שינוי משמעותי בין החתך החיץ, המדיניות שהייתה לפני 20 שנה והיום. אנחנו הרבה יותר קשובים, קודם כל אם יולדת תגיד לא, אנחנו לא נחתוך, למרות שזה יכול להיגמר לא טוב. ולכן אנחנו מבקשים מכן, תנו לנו, תאמינו בנו, בי, במיילדת, שאנחנו נעשה את זה כי צריך את זה, ולא כי אנחנו עושים את זה, כי אנחנו עושים את זה. אנחנו עושים את זה כשאנחנו חושבים שצריך. את רוצה להרחיב על זה קצת חווה? כן, אני חושבת שכמו שאמרת, האמון במערכת היא דבר מאוד חשוב. אפשר יותר להסביר לה, להדריך אותה. כמובן ששמן שקדים יש בקבוק מיוחד לכל יולדת, פרטי. אנחנו לא משתמשים באותו בקבוק לשתי יולדות. לא צריך להביא מהבית. אבל היום, כמו שבמחקרים האחרונים, הדבר שבאמת הבשורה החדשה היא שפדים עם מים פושרים, זה יותר עוזר למנוע את הקרע, ולכן בלידת המים זה מאוד משמעותי. בכל אופן, אנחנו נעשה הכל למענה, אבל חייבים, באמת, אני חושבת שלפעמים נשים מקבלות ידע ממקורות, בוא נגיד, לא הכי מקצועיים, ויש גם סיפורים של נשים שלא בדיוק הבינו למה עשו להם ולא קיבלו הדרכה. לכן מאוד חשוב להסביר ליולדת, או תינוק גדול, או שהלידה לא מתפתחת כמו שצריך, ולפעמים כדי לקצר ולא לעשות וקום, אז עדיף לעשות חתך קטן, והתינוק יוצא, ואת יכולה ליהנות ממנו, ואין לך את הדבר הזה שאז יש וקום, ואז יש רופא ילדים, ואז הוא מטפל בו. אז באמת, באמת, להאמין בצוות, ואנחנו באמת, אחי, תדעו לכם שהמילדים והמילדות לא רוצים לעשות את החתך. זה ממש, גם לנו קשה לעשות את זה, אבל אין ברירה, עושים את מה שצריך בשבילכם, לשמור עליכם. אני אשמח להוסיף על זה גם שאנחנו פוגשים את הנשים, את היולדות, במחלקות היולדות אחרי הלידה, אלה שעברו חתך או ניתוח, ובהחלט יש מענה מצוין בדיקור, גם לכאבים של החתך או תפרים, וגם לכאבי הלידה בכלל. כלומר, אישה שסובלת מכאב לא חייבת לסבול. נכון שהיא כבר לא בהיריון, וכן אפשר לתת קצת תרופות אחרות וכו' וכו', אבל אין כמו הטבעי, במיוחד אם זה עובד, ומחזיק לכמה ימים טובים. אני חושב שאיזשהו מסר שעובר פה כחוט השני זה קומוניקציה, תקשורת, זאת אומרת, תגידו לנו מה אתם רוצות. אם אפשר, אנחנו נעשה את זה, זאת אומרת, אנחנו הולכים לקראתכם. כל עוד זה בטוח, אתם לא בסכנה, התינוק לא בסכנה, אנחנו איתכם. יש לנו מה להציע. ויש לנו מה להציע. הרבה מאוד. וזה נכון גם לגבי ניתוח קיסרי, כי עכשיו אחת השאלות הייתה, מה הן האופציות בניתוח קיסרי מבחינת סגירה, אז אנחנו משתמשים לפעמים בסיכות מתכת, כמו שעשו בעבר, תפרי ניילון, תפרים למסים,
פרים תטוריים, דבק ביולוגי, יש לנו סיכות נמסות, זאת אומרת, יש לנו את כל השיטות. אנחנו הרבה פעמים, המנתח רוצה לעשות משהו, הוא מאמין שהוא הכי טוב, אבל אם יש לאישה איזושהי עדפה מסוימת לאחותה, לאימא שלה, לדודה, היה טיפול מסוים שעבד מצוין וזה מה שהיא רוצה, כל עוד אין בעיה עם זה, אז אנחנו עושים את זה גם כן. אבל אם לא תגידו, לא נדע מה אתן רוצות ולא נוכל לעשות. לא אחרי הניתוח. נכון, לפני, בדיוק. בסדר? מה עוד? איך עורכים תוכנית לידה? זאת אומרת, חווה, את עושה פה תוכנית לידה, אבל אישה יכולה לבוא עם תוכנית מהבית. איך היא מגיעה לזה? זאת אומרת, אם היא לא באה לפה לעשות איתך את התוכנית. אם היא לא באה, אז היא פשוט מגיעה עם התוכנית שהיא רוצה, והיא מדברת עם המיילדת בקבלה. מאוד חשוב שבמיון המיילדותי תדבר. למה? כי במיון בעצם יש את ההחלטות. כי אם אישה מגיעה ורוצה אפידורל, אז אנחנו מהר יותר נכנסת לחדר לידה. אם היא רוצה לידה טבעית, אז אפשר לתת לה, כמו שעוז אמר, יש לנו את הדיקור בחדר במיון. כי אני מאוד מאמינה שאם אישה רוצה לידה טבעית, אני לא הייתי רוצה שהיא תיכנס אחרי דקה לחדר. כי יש את הזמן שלה של הבשלות של הלידה, וגם יהיה לה יותר נעים להסתובב. קודם כל, יש לנו עכשיו בשערי צדק קומה 4, עם ארומה ועם חנות ספרים ושילה, ואפשר ללכת לבדוק את העניינים. אז מותר גם לשלוח אותה טיפה להסתובב. לא חייבים להיכנס ברגע הראשון, כי אני חושבת שמה שחשוב, שהאישה תיכנס שהיא בתנאים טובים, כי אז כמה שפחות התערבות, כי בעצם הלידה, לכן התוכנית לידה, חשוב להגיד מההתחלת הדרך, ברגע שמקבלים אותה שלום, אני כך וכך, יש לי כאן תוכנית שאני מאוד מעוניינת בה, אבל הדבר הכי חשוב, גם אם יש תוכנית ומשהו משתבש, לא להיות תקועים. פשוט, תמיד, לחשוב שאנחנו באמת רוצים לעזור לך, ואנחנו רוצים שהתוצאה תהיה טובה, ואנחנו באמת באמת משתדלים לכבד גם תוכניות לידה, גם אלו שלא היו כאן, אבל אני חושבת שיש לנו הרבה להציע, כי אדם שמגיע לכאן ללדת, חשוב שיעשה פה את התוכנית לידה, כי יש כאן את ה... אפשר לתת לו את כל הטיפים שאפשר לעזור לו. איך מגיעים לדבר איתך על תוכניות לידה? אפשר דרך מועדון יולדות, והן קובעות דרך המזכירה של חדר לידה, והיא קובעת את הפגישות לפי, מספר, לפי השבוע המתקדם. אני ממליצה גם לקבוע לא לפני שבוע 34-5, כי למשל היום הגיעה אליי יולדת בשבוע 32, שזה אקוז. אז אמרתי לה, אין כרגע בואי נחכה, כי אין כרגע הרבה מה לעשות. אז לכן צריך להיות יותר קרוב ללידה, כי ככה האופציות יותר טובות, וגם יש לנו נתונים יותר מדויקים ויותר אמינים. עכשיו, דרך אגב, גם בתוכניות לידה... זה ללא עלות, נכון? ללא עלות. אין כאן עלויות בשערי צדק. באמת, זה... יאמר לזכות הבית חולים. הנהלה, כן. נכון, הנהלה, סליחה, צודקת. ואני חושבת שזה המסר פה. זאת אומרת, לעזור לכל יולדת, ואנחנו פה לתת שירות ללא עלות. דבר גדול. בימים טרופים אלו. כן. עוד שאלה אחת? בסדר. האם דיקור סיני עוזר לצירים אחרי לידה? שאלה אחרונה לעוז וסיימנו. אני אגיד רק עוד דבר אחד. נשים שמניקות, יש את הכאבים של ההתכווצות, אבל גם רחם, גם אישה שלא מניקה, הרחם מתכווץ. אחרי ניתוח קיסרי אנחנו נותנים פיטוצין כמובן, כדי לעזור לתהליך, וגם אחרי לידה אנחנו נותנים פיטוצין. גם אנשים שלא רוצות, אנחנו ממליצים כן, כי אנחנו יודעים שזה מקטין את כמות הדימום ועוזר. אבל עוז, מה אתה אומר על דיקור סיני לצירים אחרי לידה? אוקיי, אז בהחלט ניתן לבצע את זה, זה גם הליך די הגיוני לבצע, באמת צריך לבחון כמה הוא רלוונטי באותו רגע, כי יש יולדות שיש להן מתכווץ הרחם בצורה תקינה, ופה המקום רגע לעצור ולהגיד שנייה, את לא צריכה יותר מזה, כי גם קיבוץ יתר יכול להיות כואב, בהחלט. אז יש מקום להתערב, אנחנו בדרך כלל אחרי לידה פוגשים את הנשים סביב נושא של כאב, סביב נושא של כאבים של הגידים, של השרירים, כל מה שעבד בלידה, כאבי הגב. פוגשים נשים סביב נושא של הנקה, שאין מספיק חלב, יש כאלה שלא מצליחות להניק, לאו דווקא אם זה הנושא של ההצמדות, של התינוק להם, לפעמים זה ממש עניין ביוכימי, איך התהליכים עובדים, ויש לנו גם מה להציע בעניין הזה. אז בהחלט, יולי, את יכולה לקבל דיקור אחרי לידה, גם לעזור לרחם להתכווץ, וגם כל דבר אחר, כלומר, לא הכל חייב להיות בהכרח עניין גינקולוגי או מילדותי, כלומר, אנחנו מסייעים לנשים, היה לנו לא מעט מקרים של נשים שהגיעו עם מיגרנה, כאב ראש, כאב גב וכו' וכו', שזה לאו דווקא קשור להיריון, אבל אף אחת לא רוצה ללדת עם כאב ראש. ויש מאות, מאות מקרים כאלה גם כן, לא אפרט את הכל כאן, אבל בהחלט אנחנו כאן כדי לסייע ליולדת בכל
אשר תחפוץ. אני רוצה להגיד, יולדת אחת, אבל אנחנו מסתכלים על 22 אלף יולדות, ואני חושב שבאמת הגישה האינדיבידואלית ליולדת זה מה שבאמת מאפיין פה. זאת אומרת, למרות שיולדות פה 22 אלף יולדות בשנה, הטיפול הוא טיפול אישי במגוון רחב של תחומים כמו שהצגנו פה, ואם יש שאלות נוספות, כי אנחנו סיימנו, אז אפשר לפנות למועדון יולדות, שזמין גם בוואטסאפ, ותודה ל-DNA שאפשרו את הערב הזה. תודה רבה. תודה רבה, בהצלחה. הצלחה לכל היום.